אז מהו הסוד למצוא את האהבה שאת רוצה, לקיים אותה, בכלל להצליח בחיים, להגיע לאושר? לבחור בכאב הנכון. פשוט מאוד, לבחור בכאב, כי החיים הם מלאי כאב, אבל צריך לבחור בכאב הנכון. היום אני אדבר על זה. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג, לזוגיות, עוזר לאנשים לחזור לציר הכוח, ומשם נהלת מערכות יחסים שהם רוצות, ובכלל אני עוזר לאנשים להרגיש יותר טוב עם עצמם ועם החיים שלהם ולהיות יותר מאושרים. אז אם אתם אוהבות את הסרטונים שלי, תעשו לי לייק, תשתפו, תעשו מנוי ביוטיוב, כך תקבלו סרטון או שניים כל יום. אז מה זה לבחור בכאב הנכון? מה, אני אתן לכם דוגמה מאוד מאוד פשוטה. המן אדם אומר לך, אני רוצה לפגש אתך אהובך שאת נורא רוצה, אבל אני עוד לא יודע, אני יודע לך בשש בערב, זאת דוגמה אהובה עליי. מה אני מציע לך לעשות? נגיד לו, אחי, בוא מוותר. דבר איתי יום שני. אבל זה גורם לכאב מאוד גדול, כי את עוד נורא רוצה את הדובדבן, ואולי תשיגי, יש אופציה, אולי כן הוא ייפגש ביום שישי. אבל את יודעת שלחכות עד הערב, והעצבים, וההמתנה, ובשש תגידי לו, והוא יגיד לך, אני עוד לא יודע. זה גם כאב. אז מה הכאב העדיף? שתי המקרים אתם מרגישה כאב, נכון? אבל מה הכאב של הצמיחה? כאב של הצמיחה זה להגיד, אני לא מחכה. נכון? זה גורם לי להרגשה של, אני בסדר, אני נאמנה לעצמי. מחכה? זה גם כאב. לוותר זה כאב מאוד גדול, לוותר על הדובדבן. אנחנו יודעים מה הכאב הנכון. כשאת בדיכאון, כשבן אדם בכלל בדיכאון יושב בבית, אתה אומר לו, הולך לים, הוא אומר לי, לא רוצה, זה כואב לו לצאת, זה כואב לו לנסות לעשות דברים, זה כואב לו. הייתה לי מישהי, הייתי אומר לה, לא אחי, שימי עציץ, לא הייתה גרה בבית שלה מרוב שהייתה בדיכאון, הייתי אומר לה, שימי עציץ, וקודם רק תבואי להשקות עציץ, לא, גם זה יותר מדי בשבילי, אני מעדיפה שרבה בבת שלי, זה יותר טוב, יותר מדי בשבילי להשקות עציץ, זה כואב לה, אבל לשבת בבית של אמא שלה, להסתכל על הקיר, להתכסות בשמיכה, זה גם כאב, כאב הדיכאון, שניהם כואבים, שניהם כואבים, מתי אנשים עוזבים מערכת יחסים רעילה, בחוץ מפחיד אותם, זה כואב להם, לצאת החוצה, לביצת הטינדר, הם מרגישים חסרי ערך, והם יהיו לבד, אבל להישאר במערכת הרעילה, גם כואב להם, כשהכאב במערכת הרעילה גובר על הכאב בחוץ, הם הולכים, זה שיקול מאוד גרוע, מה אתה מחכה? שהכאב יערוג אותך? לא, תבחר בכאב הנכון, זה לא קשור לגודל, הכאב הנכון. אתמול חזרתי מהכדורסל, 11:30 בלילה, עד שהתקלחתי, הכנתי פסטה, סלט, זה מלא אוכל לעצמי, אכלתי את הכל, ראיתי כדורגל שהקלטתי, ואז זה כל הכלים מחכים לי. אז מה, אני אשטוף כלים עכשיו? למה? אני מסכן כל כך ועייף כל כך. יאללה, לך לישון, תשטוף מחר. נכון? כי כואב נורא לשטוף כלים עכשיו, זה כואב לי. אבל הכאב הנכון זה לשטוף. שטפתי ואחרי זה... כאב לי נורא לשטוף את הכלים. נכון? אבל אם לא הייתי שוטף, גם כאב התחייה הוא כואב לך. אבל מה הכאב הנכון לבחור? ברור, לשטוף את הכלים. אתה מרגיש חזק, אתה מרגיש בעל ערך, אתה מרגיש כל יכול, אתה מרגיש שניצחת, כבשת, טיפסת את הערים שלך הגבוהים. אז זה נכון לגבי כל דבר בחיים. תמיד יש לך כאב שצמיחה, וכאב של התכווצות. ואנחנו הרבה פעמים בוחרים בכאב של ההתכווצות, כי הכאב השני מפחיד אותנו, ואנחנו לא מבינים שזו בחירה לא נכונה. לכן אם את לומדת לבחור בכאב הנכון, וזה אומר, כן, לוותר על מערכת יחסים רעילה, לא להסתכל ב-SMS, נכון מה זה? כשאת אומרת, אני חייבת לבדוק אם הוא נמצא בוואטסאפ, מה הוא עושה, בוא נסתכל בפייסבוק, בוא נסתכל, בוא נבדוק. לאן את עושה את זה? כי יש לך כאב, את רוצה לא להרגיש את הכאב, וכשאת בודקת זה כאילו מקבל קצת צם, אבל מה קורה בעצם? יש לך כאב יותר גדול כי איבדת את עצמך, כי את מרגישה חלשה, כי את מרגישה רודפת. לבחור בכאב הנכון, זה הסוד לאושר. תסתכלי טוב, תגידי לעצמך תמיד מה הכאב הנכון, ואנחנו יודעים, פשוט אנחנו לא רוצים לבחור. בכל מקרה תרגישי כאב, אז מה זה משנה? תבחרי את הכאב הנכון. אז אם את רוצה לעשות את העבודה הזאת איתי, מוזמנת ליצור את הקשר, נעשה ביחד את העבודה הזאת, נחזיר אותך לציר הכוח ונלמד אותך איך לייצר לעצמך חיים מאושרים. מוזמנת גם לקורס שלי, רק 285 ש"ח. 40 סרטונים ייחודיים רק לקורס, והם ייקחו את החזרה לציר הכוח. הנה יש פה לינק, שיהיה לכם יום מהמם.